טוב, אז ערב טוב לכולם, ובאמת מרגש, המון המון אנשים. שמי ניצן אלמוג, אני חוקרת בקריה האקדמית אונו בתחום המוגבלויות, ולמחקר הזה הגענו בעקבות בקשות של הורים, בעיקר אמהות שפנו אליי אחרי שהילדים אובחנו ושאלו איך מספרים לילד. זה מחקר שהוא כבר צבר הרבה זמן, התחלנו ב-2019, אז אנחנו חוגגים ורסיה של 6 שנים, ובאמת ככה היינו הרבה שבע. דמויות, כן, אנחנו תכף 7, אבל היה קורונה באמצע, היו מלחמות, היו הרבה דברים שהפריעו לנו, לא הרבה ובאמת, גם קידמו, אנחנו נגיע לזה במתודולוגיה. נכון, אז יש ככה צוות שלם שעבד על המחקר, ותכף נודה לו, אבל באמת ככה, תמיר רגע יציג את עצמו, ו... ואז אני אתחיל עם המצגת. היי, אז אני תמיר, אני מרפא בעיסוק המקצועי, והיום אני דווקא מדבר מהמקום הלא קליני. גם המקום האישי, גם המקום היותר אקדמי, שהצטרפתי בעצם למחקר, וזו ההזדמנות שלי להתעסק בשאלות שנוגעות למוגבלות, לזהות, לא מההיבט של בעיה שצריך לתקן או לפתור, אי שם באמצע התואר. מאז אני מחזיק את שני הכובעים האלה, גם מדבר הרבה על הבניית זהות עם מטופלים ועם כל מיני אוטיסטים שאני פוגש לאורך הדרך ומשפחות באוטיסטים. כן, נכון, אני צריך להרים את הכל, תודה. אה, וגם מחוץ לעבודה הקלינית. הצטרפתי למחקר כמראיין. התפקיד העיקרי שלי היה להיות הפנים של המחקר מול הקהילה האוטיסטית, ליצור קשר עם הפונים, לקבוע רעיונות, ומאז הצוות גדל, והסמכויות שלי השתנו קצת. אחרי הסטורציה, השלב שבו כבר הסיפורים התחילו לחזור לעצמם, עסקתי יותר בכתיבה והנחיה של מפגשים כמו הערב. תודה, תמיר. אז אנחנו נשתף את המצגת, ובאמת הדבר הראשון שחשוב לי להגיד, זה לגבי הכותרת של המצגת, כי המחקר שלנו באמת התחיל מהשאלה איך מספרים לילדים שהם אוטיסטים, ובסבבים הראשונים או בפרקים הראשונים, המאמרים הראשונים שכתבנו, התייחסנו באמת גם לנושא הזה, קודם כל עם קבוצות הורים שבאמת שיתפנו פעולה עם המרכז למשפחה של אלו"ט, וערכנו קבוצות הורים לבנים וקבוצות הורים לבנות, ובאמת הכל סבב סביב השאלה של איך לספר לילד, ועל כך במאגר המידע שלנו תוכלו לראות באמת את ההרצאות הקודמות, גם ביחס לדילמות של ההורים, אבל גם ביחס באמת להמלצות של האוטיסטים, שבאופן סדור ככה מוצגות איך לספר. והיום נעשה משהו אחר, אני רק אשמח מיטלי, ותוכלי לעזור לשים על מיוט את מי שלא על מיוט. אז היום אנחנו בעצם נתמקד בהיבט אחר של הסיפור, והכותרת של המחקר שלנו זה גילוי עצמי של אוטיזם. בעצם לקחנו את כל המידע של הרעיונות, תכף נציג כמה רעיונות ועם מי, הסתכלנו עליהם מנקודת מבט אחרת. בעצם שמענו לאורך הזמן הרבה פעמים את זה שהילדים ידעו כבר מגיל צעיר כל מיני דברים על עצמם, אספו כל מיני רמזים, וגילו בעצם על עצמם, לפעמים לפני שההורים בכלל סיפרו להם. וזה מה שנביא היום. חשוב לי ככה להודות לצוות שלנו שעבד על המודל הזה, שכולל גם את אמיר, גם את בר אמר סער וגם את עינת חיה קרן. ועל המצגת היפהפייה כמובן דניאל אונגולבי שמלווה אותנו. אז נצא לדרך. אהה, הנה זה לא עובר. כן. היי, יש. טוב, אז קצת רקע, למרות שזו לא הרצאה אקדמית, אבל חשבנו שזה יהיה נכון להגיד את הדברים האלה, כי אנחנו הולכים לדבר הערב הזה בעיקר על זהות, והדברים שידענו מהמחקר לפני ככה שיצאנו לדרך, זה שיש מקום מאוד מאוד חשוב לזה שלאדם תהיה זהות מוגבלות חיובית, גמישה. זה אומר שהוא יוכל להציג את עצמו בפני אחרים, לספר על האוטיזם, או לבחור לא לספר, או איך לספר. ובעצם התחום הזה זוכה למחקר לא רק על אוטיזם, על כל המוגבלויות, ואנחנו רואים במחקר שהתפתחות של זהות מוגבלות קשורה לדימוי עצמי יותר חיובי ולאיכות חיים יותר טובה. בנוסף, אנחנו גם יודעים מהמחקר על אוטיזם שזהות אוטיסטית חיובית משפיעה על כל הנפש של האדם. ויחד עם זה שיצאנו לדרך,
כמעט לא היה מחקר על איך לספר לילדים, ובמחקר שבאמת עסק באיך אוטיסטים גילו על עצמם שהם אוטיסטים, רוב המחקרים עסקו בכאלה שאובחנו אחרי גיל 18. גם לנו במחקר שלנו הייתה קבוצה כזאת שאובחנה אחרי גיל 18. במחקר, מה שנציג היום בחלק הזה, בעצם התמקדנו רק באנשים שאובחנו בילדות שלהם. אז עשינו במהלך המחקר שני דברים, גם קבוצות מיקוד וגם ראיונות. תמיר ימשיך אותי כאן. כן, בעיקרון אנחנו נציג סיפורים, ניתן להם את הבמה. רוב המצגת תהיה סביב ציטוטים שנאמרו, ואיך הם מתכתבים עם המודל שנבנה על בסיסם. ו... אבל הקבוצה הגדולה, שגם באה לידי ביטוי במאמרים נוספים, הם היו בעצם 68 משתתפים בשש קבוצות מיקוד, שמתוך ה-68 האלה, 56 השתתפו בראיונות אישיים. היו כאלה שבאו רק לראיון, היו כאלה שבאו לקבוצת מיקוד והמשיכו משם לראיון אישי. אז בעיקרון יש לנו ככה ייצוג יפה של נשים, יותר מהיחס של 1 ל-3 או 1 ל-4 שמוכר. ו... ומה שמעניין זה שבעצם הסיבה שביחס למחקר איכותני הצלחנו להגיע לדגימה רחבה כזו, זה בגלל דגימת כדור שלג. בעצם זה היה קצת חבר מביא חבר. או מישהי שעבר את הרעיון נהנו והמליצו לחברים שנצטרף גם, וככה הגענו לנפח יפה של מרואיינים ומרואיינות. עכשיו, וואו. ממש נשמח שמיטל, אם את יכולה לסגור את האפשרות לצייר לנו על המצגת, זה מאוד מאוד יועיל לנו, ומי שבטעות אולי מצייר, אז בבקשה. פשוט התפעול של הזום הוא די קשוח בשבילי. טוב, אז זהו, בהחלט לא ככה יציירו יותר. פגשנו, אם תוכלי למחוק את הצהוב הקטן הזה פה. והנה עכשיו גם את הצהוב הזה פה. משום מה זה תמיד קורה בהרצאות. אוקיי, אז פגשנו באמת אנשים ככה בכל רחבי הארץ, גם במכינות, חבר'ה צעירים, חבר'ה מגיל 13 עד גיל, שנייה, עד גיל, סליחה רגע, עד גיל 30. ומבחינת המאפיינים של המדגם הזה, אז היו לנו 26 גברים, 17 נשים ושניים שהזדהו כג'נדר קוויר. כשהסתכלנו באמת על מתי הם אובחנו ביחס למתי סיפרו להם, אז היה פער גדול. גם ככה זמן האבחון סביב גיל 7, אצל גברים סביב יותר 7, נשים יותר 8.5, ומספרים באמת משהו כמו 5 שנים אחרי. ככה שהבנו מלכתחילה שהקבוצות האלה הן קבוצות שמייצגות את העניין הזה של באמת הרבה שנים שלא ידעתי על ההבחנה. ומבחינת זמן העיכוב בהבחנה, אז חילקנו את האנשים ככה לקבוצות לפי באמת כמה זמן עבר מאז שאבחנו אותם ועד שסיפרו להם. אז הייתה לנו קבוצה של 19 מרואיינים שבעצם ההורים בחרו לספר להם די סמוך להבחנה, אם זה תוך שבוע או תוך חודש. קבוצה קטנה יחסית שההורים סיפרו להם אחרי שנה או 3. קבוצה יותר גדולה שהיה עיכוב של בין 4 ל-7 שנים, וקבוצה מאוד גדולה של 15 שבעצם המתינו 8 שנים, וזה ממוצע. היו לנו גם משתתפים שבעצם עברו משהו כמו 16 שנים בין הזמן שהם אובחנו, בגיל נגיד 2 לגיל 18 שבו מישהו סיפר להם. אז מה שככה נציג היום זה באמת את המודל שבנינו, אחרי שלקחנו את כל הסיפורים שסיפרו לנו. מיטל, אני ממש אשמח אם תוכלי למחוק את זה. ויצרנו מודל עכשיו מתוך, מחפשת מאיפה. זה באנוטייט. רגע, אני אולי יכול לסדר את זה בינתיים אולי. אם אתה יכול, אני אשמח. אז גיבשנו מודל שבעצם טוב, מורכב לא. מארבעה שלבים, השלבים, חשוב לי להגיד, אנחנו נציג אותם עכשיו בזה אחר זה, אבל זה לאו דווקא האופן בו הם מתרחשים, לפעמים באמת יש שינויים. המודל מתחיל מחוויות מוקדמות של שוני, סיפורים ששמענו ככה באמת על גילאים מאוד מאוד צעירים, בהם היו תחושות של שוני, ממשיך לתקופת ההבחנה המוסתרת, שיש לילד כבר אבחון, אבל הוא לא משותף,
וההורים לא מספרים לו, ובעצם הוא מתחיל לשאול שאלות, או ככה מתחילות להתעורר לא שאלות לגבי זה. השלב השלישי הוא שלב שבעצם בו כבר יש חשיפה של ההבחנה, וההורים או איש מקצוע משתפים את הילד, ומתחיל בעקבות זה תהליך של עיבוד רגשי. והשלב הרביעי הוא שלב של אינטגרציה של הזהות, שחשוב לומר שהוא שלב שהוא ממשיך לעתים עד גיל 30 ולעתים עד גילאים מאוחרים יותר, גם לגבי זהויות שהן לא אוטיסטיות, ולכן הוא נמצא כאן, אבל יש כאן הרבה אופק בהמשך אליו, ככה כן, נוסיף שאנחנו על לא... זה מילה בהקשר האישי, שגם היום, אחרי מפגש עם עשרות, מאות ילדים אוטיסטים ועוד עשרות חברים אוטיסטים בני גילי, אני עדיין לומד מה זה אוטיזם. ואותי שיתפו בהבחנה בגיל 11, אז כן. זה תהליך שמתמשך, ותמיד יש מה ללמוד על עצמנו, ואיך להגדיר ואיך להמשיג. תודה, תמיר. טוב, אז אנחנו נתחיל לפרוס את השלבים ככה בזה אחר זה, עם דוגמאות, ונתחיל באמת מהשלב הראשון, שבאמת בעיניי הדבר המהותי להבין בו זה שלילד יש חוויות שהוא חווה ושואל את עצמו וככה מתחיל להבין דברים, שבקרב המשתתפים שלנו בעצם ראינו שכמעט שני שליש דיברו על כל מיני תחושות כאלה, תחושות של שוני או תחושות ככה שהם זרים בעולם הזה, וזה היה לפני שגילו את ההבחנה שלהם. בתוך הדברים שמצאנו, ראינו בעיקר 4 תופעות שחזרו על עצמם, לא מפתיעות אותנו כמובן כשמדובר על אוטיזם, אז הדבר העיקרי הוא באמת הרבה מאוד עדויות על קשיים חברתיים, עדויות של קשיים ורגישויות חושיות, בעיקר כאלה שגרמו לילד או לילדה לפעול באופן שהוא הבין שהוא מאוד מאוד חריג, נגיד ילדה שהיה רעש מאוד חזק בכיתה, היא לא יכלה להתמודד איתו, והיא ירדה 3 קומות למקלט וישבה שם ככה בפינה נסתרת וכיסתה את עצמה במשך הרבה זמן עד שמצאו אותה. היא הבינה שמה שהיא עושה לא מותאם, היא הבינה שילדים אחרים לא רגישים כל כך לרעש ולא מגיבים ככה. אז זה היה משהו שמבחינתה היה איזשהו סימן, חוויות של דחייה חברתית, ולצערי ככה גם הרבה חוויות של בריונות גם מגילאים צעירים, ונושא של שימוש בשפה ייחודית או שפה מובחנת, ותכף נראה ככה דוגמה חמודה על זה. אוקיי. אז עכשיו אני אסביר קצת איך המרואיינים ביטאו את זה. אז יש לנו את אגם, שהסיפור שלה היה כזה, שלה, נכון? אה, אף פעם לא רציתי לשחק עם ילדים אחרים, תמיד התבודדתי. וגם אז, כמו היום, כשהייתי בקבוצה של אנשים, אז היה לי קשה להשתלב בשיחה. היא מדגימה יפה את הקשיים החברתיים, היא לא מתארת כל כך דחייה כמו שהיא מתארת את התחושה הזאת שהיא מבינה שהיא שונה בגלל העדפות שלה. אה, ויש לנו גם את לירז, שאובחנה בגיל 11 וידעה בגיל 13, כלומר היה לה כמה שנים שהיא בעצם לא הייתה מאובחנת. שהיא אומרת שככה, מאוד קל להבחין שיש לי משהו, כי אני מדברת לפעמים בשפה שהיא לא תואמת את השפה של היום. היא שפה יותר גבוהה. כשהייתי בת 6, חזרתי מבית הספר, הייתי אצל סבתא מצד אבא, נכנסתי אליה וסבתא שאלה אותי, היי תגידי, איך היה לך ביום הראשון של הלימודים? ואני אמרתי לה, היא פדיגוריסטית, הסבתא, והייתה אצלה קליינטית. אמרתי לה, אני סקפטית. והפה של סבתא שלי והפה של הקליינטית צנח למטה. כי הם היו בשוק שדיברתי ככה. בעצם היא כבר מזהה מגיל 6 שהתגובות של הסביבה לשפה שלה והבחירות מילים שלה, שהן לא מאפיינות ילדה בת 6, אה, מעידה איזושהי שונות. וגם צריך לזכור את הסיטואציה שבעצם יש את הקליינטית שכנראה פחות מכירה אותה. אז בהחלט חווים את השונות בצורה די ברורה. תנסו לחשוב שנייה מה קורה לילדה שאומרת שהיא סקפטית לחברות שלה חדשות בכיתה. איזה השלכות, ביום הראשון בכיתה א'. איזה השלכות יכולות להיות לזה? תודה, תמיר. אז נעבור לשלב השני, ובעצם בתוך המחקר, תמיר טבע מושג שאנחנו קוראים לו מנוע חיפוש, וזה המקום בו בעצם הילד מתחיל לחפש מי הוא, מתחיל לחפש מידע, לפעמים פותח גוגל ומקליד אוטיזם וקורא, אבל במחקר או במודל שנציג הערב, אנחנו בעצם חילקנו את מנוע החיפוש לשני חלקים, לאור התגובות שככה שמענו עליהם מתוך הרעיונות.
אז השלב הראשון של מנוע החיפוש, אנחנו קוראים לו תקופת ההבחנה המוסתרת, ובעצם בתקופה הזאת הילדים התחילו לבצע איזושהי חקירה כדי להבין את ההבדלים שמייחדים אותם. אם בשלב הקודם הם הרגישו שונים, אבל הם עוד לא התחילו להבין, אז כאן הם ממש ככה מנסים להבין, מנסים לצבור רמזים, מנסים ככה לאסוף חלקי מידע, ובתוך החלק הזה הבחנו בארבעה נושאים עיקריים שעלו. הראשון היה שאלות על שירותים מיוחדים. למה יש לי סייעת? למה בתקופת הקורונה, למה הכיתה שלי היחידה שלומדת בבית ספר וכל הילדים לומדים בזום? כל מיני ככה דברים שהיו ייחודיים לילדים, כמובן גם שאלות לגבי טיפול. שאלות אחרות היו קשורות להבנה של הבדלים חברתיים, ובאמת ככה העובדה שאני שונה בנוף החברתי, והדברים שכבר, חוויות שנאספו כבר בשלב הקודם, מדגישות עוד יותר שיש איזשהו הבדל ולא תמיד יש הבנה ומתחיל להיות רצון של להבין באמת את המהות ואת המשמעות של הדברים. החלק השלישי נוגע לחשיפה לתוכן עמום, ילדים חיים בתוך העולם, ואני מניחה שוודאי מכם, חלק מכם ככה חושבים על זה, הילד הולך לגן תקשורת, המילה אוטיזם נאמרת שם, הוא שומע את זה, הוא מבין את זה, הוא יודע שזה קשור אליו, אז במחקר שלנו אנחנו בהחלט מראים שהתוכן העמום הזה, הדברים שנאמרים ולא נאמרים, הסייעת שנמצאת בכיתה ולא מדברים על זה שהיא הסייעת של הילד, הם דברים שהילדים שמים לב אליהם, ובהחלט ככה מעלים שאלות סביבם. והנושא הרביעי כלל באמת האזנה לשיחות בטעות, ילדים ששמעו כל מיני שיחות של המבוגרים, לפעמים ממש בעבר הרימו את השפופרת של הטלפון בבית ושמעו את האמא מדברת על הקו עם חברה ומספרת משהו. אז בואו נראה קצת דוגמאות לאיך השלב הזה בא לידי ביטוי. אוקיי, תמיר. יש לנו פה את ירדן, שהוא אובחן בגיל 11 וגילת בגיל 14, יש 3 שנים של הסתרה. זה אומר ככה, זה התחיל מזה שהייתי צריך כל מיני, היו לי מבחנים והייתי צריך כל מיני, אתה יודע, תוספות זמן כאלו, דברים, התאמות. אני הייתי כאילו זה שצריך, ואני הבנתי שיש התאמות כאלו שנותנים רק למי שכאילו נמצא על הרצף. אם ככה מה שהוא אומר, ההתאמות, השירות שהוא קיבל מהבית ספר ייחד אותו, ואצלם ההבנה היא שמי שאוטיסט צריך התאמות, ומי שהתאמות הוא בהכרח אוטיסט. ולי מסתבר, היו את ההתאמות האלו. אני חושב שהסתכלתי על עצמי כילד עם בעיות, וככה השוויתי את עצמי עם ילדים אחרים, אני חושב שזה היה נורא. מאוד התקשיתי עם עצמי בעניין הזה בהתחלה, ולאט לאט התחלתי להבין התחלתי להבין, אה, כאילו שזה שיחת נפש עם עצמי, שאני לא אבליט את עצמי מאנשים אחרים, ואני כאילו אתייחס לעצמי כאל בן אדם כמו כל אחד. הוא קיבל איזשהו רמז מהסביבה, לא נאמר לו ישירות, ופרשנות שלו הייתה ישר שלילית. אוטיזם שווה בעיות. ואם אני אקטין את הבעיות שלי, אולי לא יראו לי את זה. אולי לא ישימו לב. ובעצם בבחירה הזאת הוא מונע מעצמו תמיכות. וגם מונע מעצמו בעצם לפתח את הזהות הזאת, וניכר ככה בציטוט כמה זה קשה גם לתפוס את עצמי כילד עם בעיות, גם ההשוואה לילדים אחרים, וגם השיחת נפש המתמשכת הזאת שהוא מנהל עם עצמו, שהוא בסוף רוצה להתייחס לעצמו כמו אל כל אחד אחר, ואנחנו נראה עוד מעט עוד מרואיינים ככה שזה בהחלט הייתה חוויית חיים שלהם בשלבים הראשונים. לאיילה יש סיפור אחר, והיא בעצם, ראיינו אותה בחורה צעירה, אובחנה בגיל 5, היא גילתה על אבחנה בגיל 13, והיא סיפרה לנו באמת את הסיפור על איך זה קרה. והיא מספרת, בערך בכיתה ז' הייתה איזה דודה אחת ששאלה אותי למה אני בחינוך מיוחד. ואז אני אמרתי לה, אני לא יודעת, והתעצבנתי. ואז סיפרתי את זה למורה שלי, שיש לי דודה כזאת. המורה הזאת אמרה שבאמת צריך להגיד לכל אחת למה היא פה. ואז באמת הסייעת והמורה בסוף שנה אמרו לי למה אני שם. הן אמרו לי, לא, זה לא כי יש לך PDD, ממש לא, אין לך PDD. יש לך שאת שואלת הרבה שאלות, וזה דומה ל-PDD. ואת אומרת הרבה פעמים את אותו דבר. למה? כי הם לא רצו להגיד לי במילים, הם כאילו שינו ולא בדיוק אמרו לי, כן, את עם PDD.
אחר כך איכשהו, בסוף קלטתי. כי אחותי אמרה לי, כל המאפיינים האלה זה PDD, הכל הכל ביחד זה PDD. ואז אימא שלי אמרה, אין היום PDD. בסוף היא סיפרה לי שיש לי PDD, ואז באמת גיליתי בסופו של דבר, בכיתה ח', שנה אחר כך, שבאמת יש לי. אז תראו איזה דרך פתלתלה מהרגע שהדודה שואלת, עד שהיא בעצם, בעקבות זה שהיא מתעצבנת ופונה למורה, ומחכים לסוף השנה, ואז אומרים משהו נורא מבלבל, זה לא, זה כן. כמובן היא אובחנה בתקופה ש-PDD עדיין הייתה אבחנה, לפני 2013, אבל בסוף בעצם אמא שלה אומרת, אין PDD, היום זה אוטיזם. אז הילדה הזו באמת עוברת מסע לגילוי עצמי מאוד מאוד מבלבל, מאוד רווי רגשות, ועם רצון מאוד נואש לדעת, עם ככה באמת רצון מאוד כנה להבין את עצמה יותר טוב. אנחנו נעבור לשלב השלישי, תמיר. כן, אז פה אנחנו מדברים על המעבר בין השאלות היותר חבויות, החיפוש אחר רמזים, אני אוהב לקרוא לזה לחשוף את הפיסות פאזל מבלי לקבל את התמונה. זה מתאים לעלות עם הסמל של הפאזל שאפשר לדון עליו יום שלם. אבל כן, אז פה בעצם הילד כבר מקבל את ההמשגה, עובר את השיתוף, מקבל את ההמשגה, אבל הוא ממשיך לחפש מידע באופן אקטיבי, וכאן יכולים לקרות כמה דברים. קודם כל, המקום הזה של התגובות הראשוניות. ההקלה ותיקוף, או הכחשה ודחייה, זה באמת, אפשר לעבור ביניהן, יש לנו את התופעה הזאת שקראנו לה עדיפת הבחנה, שזה אומר שלא ממש מעוניין לדבר על זה, או חושב על זה, מדבר על זה עם אנשים אחרים אולי בכל מיני פורומים שאנחנו לא נגישים אליהם, שהם לא נגישים אלינו, אבל באופן גלוי אנחנו מתקשים לראות את התגובה, ויש את החיפוש האקטיבי של המידע, היום המידע זורם לטלפון ולא הפוך, זה לא מאוד קשה למצוא חיפוש מידע, קשה למצוא מידע איכותי אולי. אה, ואז יש גם אקטים של שאלות ישירות להורים וחיפוש משמעות ותובנות רטרוספקטיביות. הם עכשיו עם ההפסגה החדשה מסתכלים על מה קרה בעבר, על כל החוויה השכנות הזאת, ומנסים להמשיג אותה, למה התנהגו כמו שהם התנהגו, או למה התייחסו אליהם כמו שהתייחסו אליהם בסיטואציות שונות. וגם פה הם בעצם מתמודדים עם העובדה שקיימת סטיגמה על אוטיזם. ויש פער בין מה שסיפרו להם למה שאחרים מדברים. האוטיזם ככללה, האוטיזם כמילת גנאי גם משחק תפקיד פה. ופה בעצם הם צריכים להבין את ההתמודדות הזאת של כל יום מחדש, או כל שיתוף מחדש יותר דיוק, הם נאלצים להעמיד דברים על דיוקם מול אנשים, או לא להעמיד, ולבחור להיעלב, או לבחור להכיל את הבורות של אחרים. יש לנו את שחר שאובחנה בגיל 11 ונחשפה למקרה בגיל 12. היו מקרים באמת שהגילוי ההבחנה לא נעשה באופן יזום על ידי ההורים, זה אחד מהם. פשוט ממש זוכרת שכאילו הייתי נכנסת לאינטרנט וקוראת על זה, קוראת על האבחון לדעת מה זה, מה המשמעויות, ומה אומר ומה התוצאות של זה ומה הקשיים, כאילו הכל. הייתה מאוד סקרנית, ובאמת קיבלה המון המון מידע, אבל לא בטוח שהמידע הזה עזר לה. בטח שלא נעשה תוך כדי שיח ותוך כדי איזושהי בקרה של ההורים שיכלו למתן את התגובות או לצאת עוד איזשהו מסגור מחדש אם צריך. יש לדבר. נכון, ואם באמת יש איזה טיפ ככה להורים, זה באמת לקחת בחשבון שהילדים עושים חיפוש אקטיבי של מידע, ולפעמים פוגשים מידע שהוא לאו דווקא מיטיב או לאו דווקא חיובי על אוטיזם, וזה משהו שכן אפשר טיפה ככה להכווין דרכו. תמיר, אתה רוצה להמשיך עם טל? כן, אני אדבר קצת על טל. הוא בעצם דווקא הזמן המתנה לשיתוף היה מאוד קצר, עניין של שבועות, לא יותר מזה. כשאובחנתי בגיל 11, אז זה הוצג לי בתור דבר רע והתביישתי בזה. חשבתי שאני אמור להסתיר את זה ברמה מסוימת. כשאמא שלי שאלה אותי למי היא יכולה לספר, אמרתי לה שהיא יכולה לספר למי שהיא רוצה, אבל בעצם האחריות הייתה על אמא שלי. אם היא רוצה לספר למישהו, היא יכולה, אבל אני לא אספר. ספציפית כל החטיבה וכל התיכון הסתרתי את זה. אפשר לראות את התגובה הרגשית שלו, איך הוא פירש את השיתוף, ואפשר לראות גם את האוטונומיה שאמא שלו נתנה לו לגבי מה עושים עם זה הלאה.
והוא כן הבין שהוא לא יכול בעצם למנוע ממנה למנוע ממנה את השיתוף של אנשים אחרים בסביבה שלה, או מאחורי הגב שלו. זה גם משהו שצריך לזכור, שהבושה הייתה סביב הפרשנות שלו לאותו שיתוף. כלומר, אם הם משיגים את זה בדרך שתתפרש כניטרלית או טובה או חיובית, אז יכול להיות שהיה לו קל יותר. יש רחלי, להקריא אותה? אני אמשיך עם רחלי. אוקיי. אז באמת ככה, רחלי היא אובחנה גם בגיל 11, אבל ההורים שלה ככה חיכו, והיא בעצם גילתה את זה בעצמה בגיל 14. זו חוויה שקרתה לכמה וכמה מהמרואיינים שלנו, אז גם כאן הורים שמתלבטים והילד כבר ככה לקראת גיל 13-14, קחו בחשבון שאירועים כאלה יכולים לקרות. ורחלי סיפרה לנו ככה: הייתי בבית לבד, ההורים שלי טסו לחו"ל, או לא זוכרת, לטיול או אירוע משפחתי, ואז דפקו לי בדלת והביאו לי חבילת ניירות שהיה רשום עליה את השם שלי, וליד זה ביטוח לאומי נכות. ואז ניסיתי לקשר בין נכות לבין מי שאני, כי אז לא ידעתי שנכות זה מילה ממש מורכבת ומורחבת. חשבתי שנכה זה רק נכה שהוא פיזי, על כיסא גלגלים או משהו כזה. ואז הבנתי שמשהו פה לא מסתדר. אחרי שבדקתי, פשוט זרקתי את הדפים הצידה ואמרתי לעצמי שלא. אני כמו כולם והכל בסדר. המשכתי בשלי. אז אני חושבת ככה טל ורחלי שמעו על ההבחנה שלהם בדרכים מאוד מאוד שונות, אבל שניהם בעצם בוחרים בעצם להיות במקום ששם את ההבחנה בארון, עם אמירה שאנחנו כמו כולם, או עם אמירה שאני לא מספר ומסתיר את זה. וזה משהו שככה אולי יש דרך להשפיע עליו ולהיטיב איתו, אבל זה הרבה פעמים גם איזשהו שלב שהילדים צריכים לעבור, וכמו שתמיר אמר, גם האוטונומיה הזו שתהיה להם לקבל את ההחלטות בעצמם, את מי ומתי לשתף. עוד קצת ציטוטים על מנוע חיפוש, תמיר. כן, אני אמשיך את זה. ענבר, שאובחנה בגיל 6 ושותפה בגיל 14, אומרת, כלומר, בין הציטוטים זה המתנה יחסית ארוכה. היה קטע עם הפסיכולוגית שלי שהיא הראתה לי תמונות, שאני אנסה להבין מה קורה שם. אמרתי לה, אני יודעת מה אני אמורה להגיד, אבל מה שאני רואה פה הוא אחר. אז כן, היא מבינה היא מבינה בעצם את הפערים בחשיבה בינה לבין אחרים, את התשובות שמצפים ממנה, מה היא לא טיפיקלית הייתה אומרת, לעומת מה היא באמת חושבת שצריך להגיד. ויש לנו גם, פעם אני אנסה להרים את הקול, אני אעשה הכי טוב שאני יכול. אני אחזור על זה, או שמעו אצלך בסדר ניצן? אני שומעת אותך טוב. אוקיי, נמשיך. תנסו אולי להגביר אצלכם או להשתמש באוזניות, זה גם יכול לעזור קצת. אה, אז, אז בעיקרון הנושא הוא שהיא בעצם מבינה את הפערים האלה. ויש את כרמל, שאובחן בגיל 7.5 וגילה בגיל 13, שאומר, הבנתי את זה בכיתה ז', ואז התחלתי לשאול יותר שאלות על זה. לא, לרוב את המורים שלי, כי הם מי שטיפלו בי. עם ההורים נגיד פחות נראה לי, דיברתי על זה. זה מעלה שאלות לגבי טיב היחסים עם המורים, שיכול להיות שהיו באמת יחסי אמון טובים איתם, וכמה ההורים היו נוכחים בחיים שלו, אבל זה גם חשוב להזכיר את החופש שיש לילד לבחור עם מי הוא משתף את השאלות הזהותיות האלה. לא תמיד יהיה ההורים. לפעמים יש יחסי אמון כאלה שמאפשרים דווקא למבוגר אחר. אה, ויכול להיות שגם השתיקה הארוכה הזאת בבית מובילה אותו להבין שאולי פחות כדאי לדבר על זה בבית. אנחנו בהחלט רואים קשר בין כמות השיח שהייתה בבית ליכולת של הילד לפתוח שאלות ולשאול סביב זה, וזה בהחלט לא תמיד פשוט אחרי שתיקות ארוכות. אה, ראינו את זה ככה בכל מיני אופנים במחקר. יש גם הרבה סימני שאלה, יכול להיות שההורים נראו קצת כאובים כשהם דיברו על זה, יכול להיות גם שהוא בבית יש המון התאמות סביבו, ואז הוא פחות מרגיש את האוטיזם שלו, אבל בבית ספר יש יותר מורכבויות, יותר הצפה אולי שמובילה אותו להתבונן על אירועים שונים מנקודת מבט אוטיסטית. אפשר לעבור? אוקיי, שלב רביעי. הקצב שלנו מעולה. ממש. זה אומר שיהיה זמן לשאלות. כן.
אוקיי, אז בשלב הרביעי אנחנו מדברים באמת על אינטגרציה של הזהות האוטיסטית, וזה כמו שאמרנו בהתחלה, תהליך שהוא ארוך טווח. יש לנו כאן באמת תהליך שיימשך למשך הרבה שנים ויעבור שלבים, ובעצם מה שקורה בו זה גם עיבוד רגשי וגם קבלה הדרגתית של האוטיזם, כחלק מהזהות העצמית, כחלק ממי שאני. וכמובן, לא כולם יגיעו לשלב האחרון שהוא פיתוח תפיסה עצמית חיובית, וראינו ככה כמה הדרך הזו היא פתלתלה ועולים בה רגשות לא פשוטים. אז השלב הזה באמת מתחיל מאיזשהו עיבוד רגשי של ההבחנה. בהמשך, הרבה מאוד עדויות על יחסים עם אנשים אוטיסטים אחרים, וכאן אולי חשוב לי להביא ממצאים של מחקר אחר שנתקלתי בו בשבוע שעבר, שמדבר באמת על איזה תמיכה אוטיסטים צריכים, ילדים אוטיסטים צריכים אחרי האבחון, ומה בעצם תומך בבניית הזהות שלהם, והממצא המרכזי במחקר הזה אומר שילדים שפגשו אוטיסטים אחרים או ילדים דומים להם בקבוצת שווים, נתרמו מההיכרות הזאת ויגן עליהם פי 3 בחוויה ובאיכות החיים, לעומת ילדים שלמדו על האוטיזם רק ממקורות מקצועיים, מההורים או מאנשי מקצוע או מהמורים. ככה שיש לנו כאן מקום שהוא בהחלט מאוד מאוד חשוב להבין אותו, והאפשרות באמת להיות עם קבוצת השווים לא תמיד מזמנת לי יחסים. למשל, בהרבה מאוד כיתות תקשורת האוטיזם לא מדובר, או חלק מהילדים לא יודעים, אז לא מדברים על אוטיזם בכיתה. זה משהו שהוא בעצם הכרחי לטובת גיבוש הזהות, הוא מאוד מאוד חשוב, וכמו שהמחקר שהתייחסתי אליו מראה, הוא באמת מהווה גורם הגנה מאוד מאוד משמעותי בהתפתחות הזהות באופן חיובי. בהמשך לנושא הזה, שמענו הרבה גם באמת על החלטות, מתי אני מספר על האחרים, איך אני מנהל את הסטיגמה סביב האוטיזם. אני יודע שאם אני אספר, אז כנראה תהיה עליי סטיגמה. אני בוחר האם להגיד את זה בפגישה הראשונה, השנייה, איך להגיד, עם מי, כמה לספר על עצמי. וכמובן, השלב האחרון, שכמו שאמרתי, לא תמיד נראה שמגיעים אליו, בטח לא בגילאים הצעירים, והוא שלב שלוקח הרבה מאוד זמן, השלב של פיתוח תפיסה עצמית שהיא חיובית. אז בואו נראה את הציטוטים. אוקיי. אז אני אתחיל מרחלי. רחלי אובחנה בגיל 11 והיא סיפרה לנו, לקח לי מלא זמן לבוא ולדבר על האוטיזם. לקח לי המון זמן לבוא ולהגיד שאני אוטיסטית, ולקח לי המון זמן לבוא ולהגיד שאני שלמה עם מי שאני. ואני יכולה להגיד את זה היום ב100%. אז זה ככה ציטוט שבאמת מראה את כל הרצף עד להגעה לזהות חיובית, וזה ככה באמת משמח. ובהחלט ככה מעיד על תהליך שהוא טוב. תמיר, אתה רוצה להקריא את כן. איתי? אני אדבר על איתי, הוא בעצם אובחן בגיל 9, וההבחנה שותפה איתו בגיל 14. הוא אומר ככה, פעם בשבוע הלכתי לקבוצה חברתית וזה היה מעולה, שם פגשתי את החבר הכי טוב שלי. וזה כמה נחמד שהוא פגש את החבר הכי טוב שלו, ושמר אותו על קשר גם אחרי התקופה של הקבוצה החברתית, שלא כל כך ברור מתי זה קרה, אבל אין ספק שהמפגש עם אוטיסטים אחרים ככה תרם לו מאוד, וזה גם מעיד על האופן שבו הוא קיבל את עצמו, אם הוא אמר, אוקיי, אם הוא, אם הוא ניתן לאותו חבר להיכנס ללב. יש לנו את דנה, שאומרת ככה, אני חושבת שלפעמים אני עושה דיפרנציאציה בין אנשים אפילו פה במכינה לביני, כשאני רואה אותם בתפקוד יותר נמוך, שאני בתפקוד יותר גבוה, ואני רואה את עצמי נעלה, יותר כאילו, אני אומרת לעצמי, אני כמעט כמו אנשים נורמליים. אני בין לבין, אני כמעט ולא אוטיסטית. היא אובחנה בגיל 17, אפשר לנסות להבין קצת את הראשוניות אולי. אם היא במכינה זה אומר שהיא ב-20 פלוס כזה, כן? זה רק כמה שנים אחרי האבחון. וכן אפשר להרגיש ככה את ההתייחסות שלה לאוטיסטים אחרים. לא כולם מתייחסים בהכרח במקום מקבל כמו איתי. יש את אלו שיותר עושים את הדיפרנציאציה הזאת, יותר בודקים מה דומה, מה שונה. זה גם המלצה שחזרה לעצמה הרבה פעמים, לא לדבר על אוטיזם באופן כללי, לא בשלב הראשון לפחות, לדבר על האוטיזם הפרטי של הילד בדיוק בשביל זה. שהיא תדע מה זה אומר עבורה, וכן, יכולים להיות יחסים יותר מורכבים, יותר
באמת גם המכינה זו סיטואציה שבה היא נמצאת איתם באותה מסגרת, הרבה שעות, מקבלים אותם תמיכות פחות או יותר, ואפשר להתמקם בכל מיני התמקמויות וזה בסדר וזה חלק מהתהליך. אה, כן, בהחלט ניכר השוני ביניהם, בין רחלי שאומרת, אני יכולה להגיד את זה היום ב100%, למרות שזה לקח המון זמן, לבין ככה דנה שאומרת, אני כמעט ולא אוטיסטית, אז בהחלט דנה אובחנה בגיל לגמרי אחר, והיה לה הרבה פחות שנים לאבד את ההבחנה, וזה ניכר, זה ניכר שהיא במקום אחר בתוך רצף התפתחות הזהות הזו. אוקיי, עוד קצת ציטוטים. אז תמיר, אתה רוצה להקריא? כן, כן. יש לי שאלות ותשתיות נורא מעניינות. אה, נגיע אליהן, אני מקווה שנעבור על הרוב. יש לנו את פלג, שאובחן בגיל 3 ושותף בגיל 14. כלומר, הסדרה יחסית ארוכה, של 9 שנים. אני מרגיש שאני נמצא על הרצף האוטיסטי, למשל, כשאני חוזר על דברים, כשאני חוזר על עצמי, כשאני מדבר בדיבור חזרתי, שזה מה שמעיד על זה שאני בספקטרום. וכאן דווקא לפעמים אני מרגיש שההורים, הייתי רוצה שירחמו עליי בדברים האלה. למרות שמרוב האנשים בסביבה לא הייתי רוצה רחמים. אבל מההורים כן. כי אוטיזם זה חלק ממי שאני. ודווקא לאחרונה אני מרגיש שזה חלק יותר גדול ממני. פעם זה היה חלק יותר קטן ממני, ואני מרגיש עכשיו שזה חלק יותר גדול ממני. אפשר לראות שיש פה תהליך מודעות שקורה עם השנים, שהוא מבין גם כמה אוטיזם משחק תפקיד בחיים שלו. יש לצורך העניין החזרתיות שהיא מאוד מורגשת כאן, וגם ההבדל בין איך הוא רוצה שההורים שלו יתייחסו אליו. היו כמה מרואיינים שציינו את ההבנה שהם מעדיפים לתת איזשהו יחס שונה מהיחס שההורים נותנים לאחיהם הנאורוטיפיקליים בגלל השיתוף ואחרי השיתוף. המקום של לצמצם מהדרישות דווקא בגלל שהוא מאוד מנסה להתמודד עם הסביבה כמו שהיא. הוא לא רוצה שירחמו עליו בחוץ. אה, ויש לנו את אריאל, שגם הפרש, לא הפרש בדיוק, את המספרים. רציתי להיות אדם רגיל, כמו כולם, אבל זה לא עובד וזה לא עבד. למדתי לקבל את התווית הזאת, הרגשתי שזה לא חלק ממני. עצם השימוש במילה תווית זה כבר נשמע כמו משהו שחיצוני אליו. אבל גם רואים פה את האינטגרציה שקורית באופן חלקי, באופן כזה, דרך התנסויות ועיבוד של חוויות. וגם ההבנה הזאת שהתווית היא שם כאן כדי להישאר, בין אם הוא רוצה ובין אם לא. אה, כל אפשר באמת השאלה, לראות גם את ההבדלים בין המילים. לפלג יש מילים, הוא אומר אני על הרצף האוטיסטי, הוא אומר אני בספקטרום, ולאריאל אין מילים, הוא אומר תווית באמת. אז והוא זאת, מציין כן. ככה את הרצון שלו באמת להיות כמו כולם, יחד עם זה באמת לא עובד. אה, לא עבד ולא עובד. כלומר, גם בהתבוננות אחורה הוא מבין שהניסיונות המיסוך שלו לצורך העניין לא תרמו לו ולא נתנו את מה שהוא היה רוצה אה, להשיג. אוקיי, טוב. אז הגענו לשקף שמסכם, וזה אומר שיהיה לנו זמן לשאלות, למרות שיש לנו עוד כמה שקפים של מסקנות, אבל בשלב הראשון בואו רגע נסכם את כל מה שדיברנו עליו עד עכשיו, וראינו ככה שלילדים יש איזשהו תהליך שפועל ללא קשר למה שההורים עושים, ללא קשר למתי הולכים לאבחנה וללא קשר למתי מספרים לי. הוא מתחיל מהחוויות המוקדמות האלה של השוני עם ההבנה שיש לי קשיים חברתיים, שאני חווה דחייה חברתית, שמשהו אחר ברגישות החושית, או שאני מדבר בשפה שהיא מובחנת ושונה. והחוויות האלה הן ככה נקודות קטנות שאני ככה מבינה, אני לא קוראת את השאלות בצ'אט, אבל אני מבינה שיש הרבה הורים ושאלות שבמודל שלנו לגבי איך לספר לילד, אנחנו אומרים באמת לחבר את החוויות האלה, לחבר את התחושות האלה לאוטיזם ולהסביר דרך באמת מי שהוא, אז דרך באמת הדברים הקטנים האלה אפשר להתחיל
לעשות את הכישורים האלה, ואחד הדברים שבאמת אנחנו רואים שהוא מאוד מאוד חשוב, זה כמה שיח יש בבית סביב הדברים, סביב התחושות האלה, שכשהן לא מוסברות אז הילד נשאר עם שאלות, וכשהן מוסברות אז מתחילה להתפתח זהות. בשלב השני יש באמת את התקופה שההבחנה עדיין נסתרת, אבל מנוע החיפוש של הילד כבר עובד, והוא כבר מתחיל לשאול שאלות. זה יכול להיות באמת למה הולכים לאישה הזאת שעובדת איתי על איך שאני מדבר, ולסגור את הפה יותר טוב, או לקבוצה הזאת עם השלושה ילדים המוזרים. זה יכול להיות קשור באמת לכל מיני דברים שהילד שומע, אם זה בגן או בביקורת, או ילד שסתם הלך עם אימא רופאת משפחה, והוא הציץ על המסך והוא ראה שכתוב ילד על הרצף, אז יכול להיות ככה הרבה מאוד תוכן שנגלה לילד, ואני יודעת שמאוד נוח ככה להגיד, לא, הוא לא יודע, אבל כדאי להכיר בזה, הילדים יודעים הרבה דברים, אז יש להם ידיעה, גם אם היא חלקית וגם אם היא לא כוללת את המילה אוטיזם, אבל הם מכירים את עצמם, ומה שהם צריכים מכם כהורים זה באמת את המקום של הגילוי והחיבור, ובשלב השני של מנוע החיפוש אנחנו באמת רואים שאחרי שמספרים, יש תגובות שהן ראשוניות, שיכולות להיות באמת משמחה והקלה, ועד לא רוצה לשמוע על זה, ובהחלט ככה דיווחים גם על מהורים, דיווחים שקיבלנו מהורים על הורים שסיפרו נגיד לילד, ובמשך שנה הוא לא דיבר על זה בכלל ולא רצה לדעת כלום, ושנה אחרי הוא כבר התחיל. אז כאן יש באמת גם מוטיב שהוא מאוד מאוד אינדיבידואלי, וכל ילד הוא אחר, אבל כן לקחת בחשבון שהילדים מחפשים מידע, קוראים את הספרים שיש לכם בספרייה, יש גם את הילדה שקראה פעמיים את הספר על אוטיזם, ואימא שלה בכלל לא ידעה שהיא יודעת. שואלים את ההורים שאלות ישירות, מחפשים תובנות, מחפשים להבין את עצמם יותר טוב, וגם לצערנו, כמו כל ילדים אחרים עם מוגבלות בישראל ובעולם, מתמודדים עם סטיגמה, ודרך השלב הזה מתחילה להיווצר משמעות לאוטיזם ולהבחנה, ובהמשך ובבגרות באמת יש שלבים של אינטגרציה, שראינו ככה כמה הם יכולים להיות שונים, כמה העיבוד הרגשי של ההבחנה משתנה, ויכול להיות מיטיב, ויכול להיות איטי, ויכול להיות מהיר, אבל משפיע עליו מאוד מידת הקשר שיש לילד עם אוטיסטים אחרים. וגם המקום שבו בעצם הוא צריך לקבל את ההחלטות לגבי החשיפה. אני אקשר את זה למודל שלנו לגבי איך לספר, הנושא שבאמת הרבה הורים אומרים, מה אוקיי, אז עכשיו נספר לו והוא יצטרך לעשות הרצאה בכיתה. לא, אף ילד לא חייב לעשות הרצאה בכיתה, חשוב מאוד שהילד יחליט בעצמו מה דרך החשיפה שמתאימה לו. ובעיקר אחרי שנים שהייתה שתיקה על זה בבית, אין לנו שום רצון ששבוע אחרי שסיפרו לילד, הוא יצטרך לעשות הרצאה בכיתה. אז צריך גם את זה ככה לתת לזה את הזמן ואת המרחב להתגבש, ובאמת עם השנים ועם החוויות שהצטברו, בתקווה שהתהליכים ינועו לכיוון חיובי, תתפתח תפיסה עצמית חיובית ותהיה קבלה עצמית. אוקיי, אנחנו נגיד ככה קצת דברים לסיום. אז נתחיל מהמסקנות, אני ככה אדבר על המסקנות ותמיר אתה תציג את ההמלצות. אז אוקיי. בשלב הראשון שחשוב באמת להבין, זה שהתהליך הזה של גילוי עצמי מתחיל לפני שאתם מספרים לילד על ההבחנה. הוא כבר מתחיל להרגיש שונה, להבין שהוא חווה חוויות שונות, לחוות קשיים חברתיים. באמת ככה הרבה מרואיינים סיפרו לנו כמה הם הרגישו את זה, אבל עוד לא ידעו את השם. חשוב לזכור שהתהליך הזה הוא לא ליניארי, לאו דווקא שלב אחד יבוא לפני 2, 3 ו-4. אנחנו מדברים על תהליכים שהם מאוד ספירליים ומאוד דינמיים, ויש שלבים שעלולים להיות חופפים, ויש שלבים שעלולים להקדים אחרים. וההקשר המשפחתי כאן הוא מאוד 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 קריטי, דרך ההתקשרות, רמת השיח בתוך המשפחה, האפשרות באמת ממש ככה מדוגמאות של הורים, שיש כתבה על אוטיזם בטלוויזיה, אז אנחנו מזמינים את כל הילדים ביחד ויושבים ורואים ולומדים ביחד ולא סוגרים את הטלוויזיה. לפני שסיפרנו היינו סוגרים. אוקיי? אז זה באמת הרבה מאוד רגעים קטנים, ואנחנו מדברים על זה שהתהליך שבו הילד לומד על ההבחנה הוא תהליך לכל אורך החיים, ותוך כדי ההתפתחות יש כל מיני שלבים של חיפוש, וכהורים וכאנשי מקצוע,
כדאי מאוד לשים לב למנועי החיפוש של הילד, וכדאי מאוד להיות ערניים אליהם. אם יש ככה דבר שמאוד חזר על עצמו בראיונות, זה באמת האמירה הזאת שאם הילד כבר שואל, אז כן, הוא רוצה לדעת, תספרו לו. ולצערנו הרבה הורים ככה מתקשים בזה, ויש לנו גם את המרואיינים ההורים שהילד כבר בא אליהם ושואל שאלות באמת נורא נורא חמודות, ילד שבא לאבא שלו ושאל, אבא, שהיית ילד קטן, היית ילד אוטיסט? ואבא ישר אומר לו לא, אבל אחרי זה מצטער כי הוא מבין שבעצם הילד כבר רוצה לדעת על עצמו ומוכן להמשגה ומחפש את התשובה הזאתי, אז יש ככה חשיבות מאוד מאוד גדולה לשאלות של הילד, להקשבה אליהם, ולהבנה שבאמת לפעמים הם מקדימים את ההורים ברצון ובציפייה להבין את עצמם. נעבור לחלק של ההמלצות. אוקיי. אוקיי, אז בעצם אנחנו מדברים על השלבים של הגילוי של תהליך, זה איזשהו זום אין כזה שעשינו. אז קודם כל המקום הזה של ההבנה שמדובר במעבר בין שלבים, שחוויות שמתחיל באמת בעניין של כמה הילד מודע לעצמו, איך הוא מראה את המודעות העצמית שלו. ותמיד לנסות כאילו לחבר את זה לקונטקסט חיובי. למשל, ילד ששם לב לפרטים הקטנים, במקום לשאול אותו כזה, למה אתה מתייחס לזה, ולהגיד, וואו, איך שמת לב לדבר כל כך קטן הזה? קרה לי מטופל. אה, כאשר הם מבטאים את הרגשות שלהם מהשונה החברתי, הרגישות החושיות או הקשיים בתקשורת, אה, צריך לנסות לסווג את זה בתור איזושהי שונות ולא כחיסרון, לא כמה שצריך לעבוד עליו, לא כשיחת נזיפה. תקופת ההבחנה המוסתרת זה באמת לשים לב למנוע החיפוש. מנוע החיפוש לפעמים הוא גלוי, לפעמים הוא סמוי, אבל זה יותר הסקרנות של הילד, מה הוא רוצה לדעת על עצמו, ולא רק האמצעים שבהם הוא מחפש מידע. אם הוא שואל למה הוא הולך לטיפול כזה או אחר, או בשביל מה הוא מגיע, אה, למה הוא נמצא במסגרת אחת ולא אחרת, אז עדיף לתת את התשובה הכנה יותר, ולא להניח שהם לא מוכנים למידע. זה קצת העיקרון של היישום competence, אם הם שואלים כנראה הם מוכנים. וגם, לא צריך לספר הכל מיד. אפשר להתחיל את השיחה ולתת לה איזשהו פתח להמשך שהם יהיו יותר בשלים, או אם אתם מרגישים שזה לא מספיק בשל התגובה שלהם. לגבי חשיפת ההבחנה, כמובן לספק מידע אמין. כל מיני מקרים אנקדוטליים של משפיעניות ומשפיענים, זה טוב, אבל זה מספיק. וגם הצד השני של מידע שהוא מיושן, שהוא רפואי מאוד, הוא גם יכול לאיים. אה, לא צריכים לדעת הכל מיד, זה בסדר להשאיר קצת לפעם הבאה. ובאמת גם עבורכם לחפש, לתמוך בחיפוש של המידע, לחפש בעצמכם גם, לקרוא, להעשיר את הידע ואת התפיסה לגבי אוטיזם מכל מיני זוויות, מכל נקודות מבט. אה, וגם לה, להבין בעצם עבור הילד בשביל מה הוא צריך לדעת את זה ומה הוא רוצה להכיר קודם. והחלק של שילוב של הזהות האוטיסטית, זה את המקום של לעודד היכרויות עם אוטיסטים אחרים, אבל גם בקצב שלהם, כזה לא לכפות את זה, בעיקר עבור ילדים שהם משולבים או משתלבים במסגרות חינוך הרגילות, ששם יש להם פחות הזדמנויות, אבל כן לנסות לעודד, בין אם זה בין המשפחה שזה יותר זמין, ובין אם זה שכנים או כל סוג אחר של מפגש. אה, זה בדרך כלל מה שעוזר יותר. אתם יכולים לספר לו הרבה מאוד על דברים שקרו לאוטיסטים, או ששמעתם עליהם, אבל עד שהוא לא רואה את זה, ועד שהוא לא נמצא במגע עם אדם אוטיסט מבוגר יותר, או מישהו אחר, והוא רואה שטוב לו באמת, ויכול להתעמת עם זה ולהכיר, אז זה מה שבעצם יעודד אותו להרגיש בנוח עם הזהות שלו. ואני יכול להגיד ברמה האישית שבתור מי שגדל ועבר את התהליכים האלה לפני 20 שנה פלוס, אז בהחלט זה נהיה יותר נגיש לפגוש אוטיסטים מבוגרים יותר, או מכל מיני סיבות.
אז זה גם מה שיכול נורא לעזור עם הזהות האוטיסטית. אוקיי. טוב, נראה לי שלגבי באמת לכבד את ההחלטות של הילד לגילוי העצמי, אני כבר דיברתי, ובאמת לגבי לתמוך בפיתוח תפיסה עצמית חיובית, אז באמת אחת ההמלצות שחזרו על עצמם במודל של איך לספר, זה באמת להיעזר בידע אוטיסטי, ואני חייבת ככה אולי באמת סיפור אנקדוטלי קטן אחרון, זה שההיכרות עם אוטיסטים אחרים מהווה הרבה מאוד נחמה. גם כשהם אוטיסטים על המסך, יש לנו מרואיינת שכשהיא הכירה את שלדון, היא יכלה להסביר את עצמה יותר טוב להורים שלה, והיא אמרה להם, אני כמו שלדון. אז העניין הזה של באמת להכיר אחרים, עדיף באמת כאלה שקרובים, וכמו שתמיר אמר, זה יכול להיות הבן דוד שלך, זה יכול להיות הילד של השכן, אבל זה משהו שהוא בהחלט ככה מאוד מאוד חשוב, בעיקר אם אין במשפחה הורים אוטיסטים, אם ההורים גם אוטיסטים והם משוחחים על זה, אז אנחנו בתוך חוויה לגמרי אחרת של הזהות, וכמובן זה כבר יתפתח בצורה שהיא שונה. טוב, אנחנו ככה מסיימים את החלק הזה. יש כאן בברקו קישור למאגר החומרים שלנו. חשוב מאוד להגיד שבאמת את המחקר מלווה מאגר חומרים מתחילת הדרך, ואפשר למצוא בו גם מאמרים, גם את ההרצאות המוקלטות הקודמות שלנו שהיו במסגרת המרכז למשפחה של אלו"ט, ומציגים גם את מודל הדילמות של ההורים וגם את המודל של איך לספר. גם פודקאסטים וגם מצגות, וגם המצגת הזאת תעלה לשם בהמשך, לא היום, אבל תהיה שם ממש בקרוב. ותודה ככה על הקתדרה של אלו"ט, על האירוח הזה.